We're going to interview the Ting Tong Matcoat store. I'm with my friend Matan. He's going to help me interpret because this is a great store, but they're old and they speak no English. So off we go. It's going to be fun. Boker Tov. מה שלומך? היי. מה כל כך מעניין אותך? What is so interesting for you in the matcot? אני אוהבת. I love it. ממש. את אוהבת? Why? לשחק מה? To play you It's like. fun. I like to play. I like the way it feels in my hand. You have it? In my hand. היא אוהבת איך שזה מרגיש I'm ביד, good at it. אוהבת את I'm המשחק, really good והיא at טובה it. במשחק. יופי, נו מצוין, זה מצוין. אתה מייצר והיא משחקת, זה כן. עובד טוב. הולך ככה, אחד, זה, בפנים, Okay. זה מה? This is מתקה. למה זה ריק? It's a little בגלל זה שיהיה לו צליל, צליל. שיוכלו לשחק ולשמוע. Okay, so the different bounces, like the different, sometimes you want it to bounce really hard and sometimes you want it to just be like that. I think this is more carbon, what Yes. you היא talk. משחקת עם קרבון. Yeah, you play with carbon. Yes, Okay. So a cold carbon. כן. Oh, I have it in here. לא, I'll מה show you. כתוב פה? You don't see anymore. דגן מתקון? דגן, and here ting dong. דגן, כן? Yeah. זה שלנו. Yeah, it's easy. I mean, לפני 40 שנה הוא התחיל לעבוד במתקון. הוא הראש. הוא המציא את כל שיטות העבודה, מה שנגיד. ילד של השכן הביא לי את המתקה שלו שנשברה. כן. היה חור. תתקן לי את זה. אני רוצה לשחק. אני לקחתי, ראיתי שזה אי אפשר לתקן, אז אני פירקתי וראיתי מה זה פנימי, מה זה ומה זה איזה מה, יופי. הידיות והכל. אז עבדתי במלון. מרכיב את הרהיטים של המלון, למה שהרהיטים באו מחוץ לארץ. גומר עבודה בשעה 3, במלון גומרים ב3. כן. So, ומה לעשות? what else to do? what to do? כן, מה אני What else to do? I עושה? go to the beach. אז אני התחלתי לעשות מתקות. עשיתי שבלונה בשביל זה, שבלונה בשביל הידית, שבלונה בשביל כל דבר, שבלונה. ומה שהייתי גומר עם צבע, עם לק, He was הכל, finished. בתרמיל color. בגב, והייתי יורד לים. יורד עם התרמיל ומתקות, ואיך שאני יורד, כולם מכרו את המלון ואת הנגריה, את המכונות, היהודיות, מכונות, נתנו לי. הוטל, המלון זה היה? כן, המלון. אז אני נכנסתי פה, הרי מכרו, הכל אמרו, אתה תעזוב את המקום הזה ריק לגמרי, הכל תיקח. היה לי פורמייקות, היה לי They say take everything. מה שהיה, הכל זה בשבילי, דקה. ובאתי, So all of this, you know, your machines, nice. בדיוק הכל לקחתי, ובאתי פה במקום הזה. תודה רבה. תודה לכם. יאללה, תודה. תודה רבה להכיר You're אתכם. missing me. I need balls all the time. I lose אז them. בואו נסתכל. תודה, תודה. ביי ביי. ביי.